Do you have Palestinian friends? Israeli Arabian, which defines themselves as Palestinian. Okay. How do you know them? Well, we studied together at med school. I quit. She's a psychiatrist right now. And So we could say the Arab is more successful than the Jew here. yeah. No offense. No, yeah, but I'm happy too, you know. Okay. Fair enough. She's a good friend. Yeah, still friends. Yeah, definitely. Okay, cool. Like really good friends. האם יש לך חברים ערבים? כן. אוקיי. איפה? אני גדלתי בשכונה שמעורבים גם ערבים וגם יהודים. איפה? בחיפה. אוקיי. וגדלנו משפחות שביחד. זה היה, תראה, זה לא כמו היום, בתים גדולים ויפים וזה. זה היה מין בתים ישנים שהכל היה ביחד, אתה מבין? הכל היה פתוח גם. ובשנים האחרונות קצת השתנה. האוכלוסייה אחרת, המקומות אחרים, הבתים אחרים, זה לא מה שהיה לפני 40-50 שנה בדור שלי. אתה עדיין חברים איתם כאילו? אתה רואה אותם? כן, יש לי הרבה חברים לא יהודים. אוקיי. גם כולל פלסטינאים מהגדה? אין לי קשר עם אנשים כאלה, אז מעט מאוד, כי אני מתעסק קצת בבנייה, בדברים כאלה, אז אני נפגש באתרי בנייה, אבל עניין של קפה ושלום, אתה מבין? לא עניין שנכנסים לפוליטיקה ולכל התחומים האלה. הבנתי. האם יש לך חברים פלסטינאים? לא. ערבי ישראל? כן. מאיפה? כאילו, מאיפה אתם מכירים? זו השאלה. מעבודה, בעיקר מעבודה. אוקיי. ואתם חברים כאילו הולכים אחד לשני לבתים? או היי? לפעמים כן, לפעמים כן. אז האם יש לך חברים פלסטינאים? כן. מאיפה אתם יודעים? מכירים? ראה אותם מהסופר, ממקום העבודה שלי, מהפייסבוק. אוקיי, ואתם כאילו נפגשים? חברים טובים. כן? כן, אפילו שהדעות שלנו לא מותאמות, אבל אנחנו חברים. והם פלסטינאים פה, מהגדה, נכון? כאילו מהיהודה ושומרון. מעבר לקו הירוק וחלק ערבים ישראלים. חלקם גם בצד של ישראל, כאילו, טוב, זה כאילו אנשים מקסימים. האם יש לכם חברים פלסטינאים? לא. ערבי ישראל. ערבי ישראל, כן. מאיפה? מאיפה הם חברים שלנו? כן, כאילו מאיפה מכירים? מהעבודה, מהלימודים. אוקיי. ואת בקשר איתם שכאילו הולכים אחד שני לבית או שלום פחות שלום? בבית, אבל כן יוצאים. אוקיי. בעבודה בעיקר, לא הרבה מעבר. אוקיי, רק בעבודה, כאילו לא הולכים, טוב, לשתות בירה עם מוסלמים, אי אפשר, אבל... טוב. האם יש לך חברים ערבים או פלסטינאים? יש לי הרבה חברים פלסטינאים, הרבה חברים ערבים, אבל הם לא חברים שלי, הם לא אוהבים אותנו. בוא נסבר. כן, תסביר לי מה זה אומר. הוא יכול להיות חבר שלי טוב, אני מחבב אותו, דואג לו, יש לי עובד ערבי, פלסטינאי. עובד זה אחרת מחברו. לא, שגר ברמאללה. אני אוהב אותו לא בגלל שהוא עובד אצלי, בגלל שהוא אמין ובן אדם טוב וכל... אבל אני לא חושב שהוא ייתן לי את האהבה שאני נותן לו, אתה לא מרגיש שהוא נותן לך אהבה? אני לא מרגיש בזה. חבל. מה זה חבל? אני לא מרגיש אותו האמת. הוא עושה משהו עליי, זה בסדר. זו האמת. אין פה דברים לא נכונים, זו האמת. אוקיי. אתה לא יכול לקבל את ה... אבל זה לא בדיוק חברים, כאילו, זה לא שאתה הולך לבית שלו. אני גם הולך לבית שלו. כן? כן. ברמאללה וזה? כן, גם ברמאללה. אני בבית אל אני נמצא, יש לי מזנון שם צה"לי. אני עובד בצבא. אוקיי. לך אליהם, באים אליי, אין לי בעיה. אז למה אתה חושב שהוא לא אוהב אותך? אם אני בא לדבר על פוליטיקה, דוגמה, פוליטיקה, משהו, שאלה, הם תמיד בורחים מהמציאות, לא מקבלים את זה. אתה מבין מה הכוונה שלי? תן דוגמה. דוגמה. לאנשים בחוץ. כן, אם אתה בא אליו ואתה אומר לו, תשמע, אתה גר פה, כל הכבוד, אחרי המלחמה, אני הייתי בכל המלחמות. חייל. לא, גם בקבע. הייתי משמר הגבול, הייתי בצבא, הייתי לא חשוב.
אם אני שואל אותו שאלה, שתשמע, אתם גרים טוב, באמת, גרים דירות שלא משלמים לו משכנתה, אין להם שום דבר על זה, כל אחד לוקח חתיכת אדמה, חתיכת זה, ובונה. אצלנו אנחנו לא יכולים לעשות את זה. אתה יכול לבנות, לדוגמה, אם אתה ישראלי, אתה יכול לבנות בלי לקנות שטח או בלי לשלם משכנתה? לא, ברור שלא. לא. אז מה שקורה... אפילו עם זה אני לא יכול, אבל לא לא... חשוב, אתה מסביר לו אלי. שאתם חיים יותר טוב מה שאיתנו, מה שאנחנו. הוא אומר לי, למה? אתה תשמע, אתה יכול להסתובב איפה שאתה רוצה, אתה יכול ללכת לירדן, לסוריה, למצרים, לכל העולם. יש לך, אתה חי כמו שצריך בבית שלך. עד עכשיו תסביר לי מה עשו לך הישראלים שאתם לא אוהבים אותם. הוא לא יכול לנסוע להתפלל באל-אקצא. מי אמר לך? הוא לא יכול להתפלל יש לך באל-אקצא. טעות, סליחה, אני איש ביטחון לשעבר, יכולים להתפלל בכל מקום. רק מה, שבגלל שהפחד שאולי יעשה איזה נזק, הוא יעשה איזה חבלה, זה הבעיה שיש. לא, הוא צריך, רגע, הוא צריך אישור לעבור את הגבול, להיכנס לירושלים. יש אישור מיוחד, נותנים. ברור, נותנים אני אומר, אישור, אבל הוא אתה צריך רוצה לבקש. יוצא, יש לי עובדים שגרים ברמאללה ועובדים בירושלים. ואם נגיד אח שלו עשה פיגוע, הוא לא יכול. זה כן. זה בכל העולם. וזה לא זה בכל העולם, לא רק בישראל. לא נכון, סליחה, אני בתור קנדי, כן. אם מישהו בא לעבור נו. ויש לו אח שהוא מחבל, לא אומרים לו לא בגלל שהאח שלך מחבל. סליחה. אני לא חושב, אולי זה בקנדה. אולי זה או לא. בצרפת יש דבר כזה. היום בצרפת, יש לי משפחה גדולה בצרפת, היום בצרפת, יש דבר כזה, אם אתה מחבל, הבעיה שלך, כל המשפחה לא מקבלים אותה לאף עבודה. אולי בקנדה, אני לא יודע, אני לא בכל העולם. אוקיי, בסדר. האם יש לך חברים פלסטינאים? לא, מה עם ערבי ישראל? גם לא. לא, אבל לא מסיבה אישית או משהו. פשוט לא מכיר. פשוט לא מכיר, אני לא בחברה שיצא לי להכיר. האם יש לך חברים ערבים? היו לי, אוקיי, מה קרה? בעבודה, כשעבדתי, אוקיי, איפה עבד? כאילו איזה... בבנק אוקיי. באיזה בנק? לאומי. אוקיי, לא עבדתי בפועלים, אז סתם שאלתי. אוקיי, אז שם, כאילו עבדתם ביחד. והלכת לבית שלהם לפעמים? לפעמים הם הזמינו, לפעמים, אבל לא יצא לי. זה לא היה לעיתים קרובות, אבל זה פעם, פעמיים, ואת רוצה? והם היו אצלך בבית? לא. אוקיי. גם לא כל אלה שעבדו אצלי, היו כן, שעבדו ברור, אצלי כן, בבית. כן. זאת אומרת, לא להתבכיין, הם לא מסכנים. Thanks guys for watching. Remember to like the video and subscribe. Guys, I pay for these videos out of my own pocket with some help from you guys, so people who donate money. Please go into the description below, donate what you can. It'll help me get further and create more videos. Thanks.